ממש לא. יש פה תאורה? תתקרב אליו טיפה אפילו. זה עדיין... רגע, אפשר להכניס אותי? כן, נורא. אפשר להתחיל? כן, אתה יכול להתחיל, אייל. לאחותי היקרה, בהתחלה חשבתי להתחיל לספר כמה את יצירתית ומוכשרת. לאט. לאחותי היקרה, בהתחלה חשבתי להתחיל לספר כמה את יצירתית ומוכשרת, ואז חשבתי שאת זה כותבים בכל יום הולדת. אחר כך חשבתי לספר על דברים פשוטים שאנחנו עושים ביחד, כמו להציק ללא ולעצבן את ההורים, ואז חשבתי שזה רגיל מדי. בשלב מאוחר יותר רציתי לתאר לך איך את בעיניים שלי כאחות גדולה. את מנהיגה ומשכנעת, ואז הכרתי שאת זה אני אומר לך מדי פעם בעל פה. ולבסוף החלטתי להסתפק ב3 ברכות שלדעתי הן החשובות ביותר. שתמצאי את דרכך בכל דרך שתלכי, שתהיי בריאה ושתהיי מאושרת. ממני, אייל. שחף, את רוצה עכשיו? אני בסוף. את בסוף? אם אני לא... זה... בבי, אבל בואי תעמדי לידי. אני לא... בבי אהובה, ילדת בת מצווה שלי. את הכי מיוחדת בשבילי, הכי יפה, כי שמך כן את, ציפור כנף במעופה. יודעת לאהוב ואוהבת לדעת, רגישה, כנה, אמיתית ונוגעת. שום דבר לא נסתר מעינייך הנבונות, בעזרתן את בונה בניינים ממיסה מגננות. לעתים מוחצנת, לפרקים מכונסת, עטופה, מחוספסת מבחוץ אך מבפנים, מי כמוני יודעת, רכה כקטיפה. אל תמהרי לגדול, כי הזמן אין לו זמן, ורצות השנים. קבעי תמיד רגלייך בקרקע, אך לראשך הניחי לעוף במרומים. ואיך אפשר בלי קטע מהשחף של ריצ'רד באך, בו ג'ונתן ליבינגסטון, השחף, איננו נח, ובכל פעם מטפס ועולה לרמה חדשה, כובש שיא חדש. בכל פעם שהוא מצליח לעוף גבוה יותר ומהר יותר, הוא מצליח להגיע גם לתובנות נוספות ומגלה דרכן עולמות חדשים. הוא אינו מתפשר, הורדות לידיים, סורי. הוא אינו מתפשר על כמעט, הוא ממשיך... איפה אני מזדהה איתך פתאום? אני אחזיק גם בטבי. הוא אינו מתפשר על כמעט, הוא ממשיך לחפש את הדרך שלו, ואף מלמד אחרים איך לעוף, איך לא להסתפק בבינוני, ואיך להתמסר לנפלאות התעופה. עופי לך בבי, לאן שבא לך, קחי את האומץ להיות כל מה שתרצי להיות, ולעשות את אשר ליבך חפץ לעשות. מאחלת לך לדעת ולגעת כמעט בהכל, לטרוף את העולם בלי לפחד ליפול. תהי בטוחה שבכל צעד ופנייה בדרך אהיה שם איתך, תמיד מאחורייך, לידך, לעולם שלך. תמשיכי לפלס דרכך במרץ וללא לאות, וזכרי כי רק שחף המגביה עוף הוא זה המרחיק ראות. אוהבת אותך ככה, בדיוק כמו שאת, מזל טוב 12, בשבילי את מספר 1. אוהבת היום, אהבתי אתמול, ואוהב אותך לנצח. אתה רוצה להגיד ברכה? מה שאמרת מקודם? נכון. אתה רוצה להגיד למזל? כן או לא? אולי עוד מעט. אולי עוד מעט. אתה רוצה עכשיו לברך? לא. וואי, אתה מספר אותי. לא? אז אני עכשיו? טוב, אז עכשיו הגיע כנראה תורי. להחזיק לך את הדף הזה? לא, נראה לי שאני בסדר. שחף. אני זוכר את היום ההוא, שאמא ואני היינו אצל הרופא בסריקת מערכות כשעוד היית בבטן. ואותו שמבשר בחגיגיות שזאת בת. הייתי מאושר. שמעתי המון סיפורים על הקשר המיוחד בין אבות לבנותיהם, והתחלתי להתרגש, לדמיין ולהתכונן. כעבור כמה חודשים אמא יולדת ואני בחדר לידה כמעט מתעלף מרוב התרגשות. הרגשתי שאני לא מצליח להכיל את גודל המעמד, את פלא הבריאה, את איך שיצאת מתוך הגוף של אמא והפכת אותנו להורים. אני זוכר את הרגע הראשון שהניחו אותך בזרועותיי, הסתכלתי עלייך ונדהמתי. המחשבות התרוצצו אצלי בראש, ואני זוכר שאחת מהם הייתה שכל מה שאעשה מעכשיו מהווה את החיים שלך, החוויות שלך והזיכרונות שלך, וכן, גם את הסריטות שלך. בחרנו לקרוא לך שחף, כי השם סימל בעינינו את החופש ואת האהבה לחיות ולזולת. מאז גדלת, יפית, והיום את בת מצווה, ואני, אבא שלך, אוהב אותך וגאה בך מאוד.
אני גאה בך על כמה שאת מוכשרת, שאת טובה בכל דבר שאת עושה, שיש לך יכולת מדהימה לחשוב מחוץ לקופסה, להבין מהר איך דברים עובדים ולחשוב על איך הם יוכלו לעבוד טוב יותר. אני גאה לראות שיש לך ידי זהב וגישה מדהימה לאומנות, ציור, צילום, תפירה, אופנה ועיצוב. יש לך עין טובה, וכבר בגיל צעיר ידעתי שיש לך סטייל. אני גאה בך על כמה שאת חכמה, לומדת בקלות כל דבר ומצליחה בקלילות לסלוח את המבחנים, בדרך כלל מבלי ללמוד בכלל. מצטיינת במתמטיקה, במדעים, ובנוסף לצד ההומני, גם הצד הריאלי של המוח מפותח אצלך מאוד. גם כשרצית ללמוד לרקוד או ללכת לחוג התעמלות קרקע, תמיד היית בין התלמידות הבולטות, פשוט כי יש לך את היכולת המופלאה הזאת שלא כולם ניחנו בה, להיות טובה בהכל. אני שמח לגלות שיש לך גישה טובה לשפות. כבר לפני כמה שנים אמא ואני הפסקנו לדבר בינינו באנגלית, כי את כבר הבנת הכל. אני גאה לראות שאת אוהבת חיות ומצליחה למצוא פינה חמה בלב לכל יצור שאת רואה. כבר מגיל צעיר לא נרתעת מללטף את הפרה ברפת, את הכלבים של השכנים, ולחפון את הארנבים בפינת הליטוף. זה כנראה המון בזכותך שיש לנו היום את לולה. אני אוהב לראות את איך שאת לא מפחדת לנסות דברים חדשים, לבשל, לאפות, להוציא מתכונים מהאינטרנט ולנסות להכין אותם. אני גאה לראות עד כמה שאת מסודרת ומאורגנת, לא מאבדת דבר, יודעת לקפל כביסה ולשים כל דבר במקום, יודעת להפעיל מכונת כביסה, מדיח וכו', ויודעת איפה כל דבר בבית נמצא. הטיפוס של לילה, אוהבת ללכת לישון מאוחר וקשה לך לקום בבוקר, בדיוק כמו סבא גדעון וגם קצת כנראה כמוני. זה כמוני. גיא, אתה נרדם ב8. כבר מגיל צעיר ידעת תמיד מה את רוצה. את עקשנית, עצמאית, ויודעת לאן את הולכת ומה את רוצה להשיג. אני גאה לראות ולדעת שאת אישה בוגרת בגוף של נערה. אפשר לדבר איתך על כל דבר יש לך דעה, את יודעת להקשיב רוב הזמן, ואפשר לסמוך עלייך. לי זה כבר ברור מזמן שכמו שסבתא תמי תמיד אומרת, את עוד תגיעי רחוק. שחף, את הבת היחידה מההתחלה. שחף, את הבת שלי, הבכורה, היפה, האהובה והמוכשרת. אני אוהב אותך וגאה בך על הכל. אני שמח שנפל בחלקי להיות אבא שלך, שזכיתי ללמד אותך וללמוד ממך, לחנך אותך, לראות אותך גדלה ופורחת. זו ילדותי השנייה, מה שתתני לי אקח, זו ילדותי השנייה איתך. אני לא אדם דתי או מאמין, אבל יודע שברגעים כאלה נכון להגיד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. נראה לי הרדתי גם. שף. אני אחזיק לך. שאני אחזיק לך? אני אנסה להסתדר. רק שתדע, גם אני מסודר מאורגן. וגם אני זוכרת את ההומור שבו שרף... אוקיי, כן? זה לא נופל איתו? בעלי תתחיל. תצמידי את המיקרופון. תודה רבה שבאתם לשמוח בשמחתי. היום אני חוגגת את בת המצווה שלי שמסמלת את המעבר מילדות לבגרות. מהיום אני מתחייבת לנקות את כל הבית, לשטוף כלים, לקפל כביסה וגם לעשות פאנלים. סתם אני לא עושה פאנלים. אני שמחה שזכיתי לגדול במשפחה חמה, אוהבת ותומכת, עם המון ארוחות משפחתיות, טיולים, הוואי משפחתי מיוחד, ומשפטים שזר לא יבין, כמו סרבוס ואלי ושהשונאים שלי לא ידעו את הטעם של בובה. לא מבינים? מההתחלה? לא מההתחלה, תמשיך אבל אתה לאבא ואמא, תודה על כל מה שנתתם לי ושעוד תיתנו. לימדתם אותי מהי אהבה שאינה תלויה בדבר, ותודה לכם על שהבאתם אותי עד הלום. לאייל וגיא, תודה על רגעים נדירים אמנם של אחוות החיים וגם על משחקים וצחוקים, ותודה על זה שכל יום אתם מלמדים אותי מה הם עצבים. לסבתא תמי ולסבא גדעון, תודה על כל ההשקעה. סבתא שקונה לי כל דבר שאני רק מסתכלת עליו, וסבא שיודע לתקן כל דבר, שתמיד אפשר לבקש ממך עזרה ולהתקשר אליך ביציאה מבית ספר כשיורד מבול ולדעת שתבוא. ועל זה נאמר, לסבא וסבתא פנית, לא טעית. לסבתא מוניקה, תודה על שעות של בילויים משותף, שיחות, משחקים, סיפורים, בישולים וסידורים. פני? תמיד כיף לבוא אלייך, להיות איתך ולפגוש אותך בבית ספר כשאת בתפקיד האחות.
וכמובן תודה ללולה הכלבה שלי על עצם קיומה. הרשימה ארוכה והזמן קצר, אז לכל מי שלא הזכרתי, תודה על הכל ותודה שאתם כאן. אני אוהבת את כולכם, לא בשביל משהו. בזכותכם אני מי שאני ומה שאני. ערב טוב ומזל טוב לי, תודה. טוב, מישהו... רגע, אני אגיד את זה בסוף. גיא, אתה מתחרט? גיא, אתה רוצה להגיד משהו? אני זה. מזל טוב לשחף, אתה רוצה להגיד משהו? טוב, אז תודה רבה שוב פעם על זה שבאתם. פחות או יותר. מישהו רוצה לברך? מוזמן. יהודית במה רצתה פתוחה. לשיר איזה שיר כבר? יהודית, רצית לשיר שיר. איזה תשאירי אחרי שנלך? זהו, תודה רבה. עוד מעט הגיעו הקינוחים. רגע, תעמי. תם הטקס היצירתי.